שלום וברוכים הבאים למפה של חי באהבה 4, לילה לבן בפרדס חנה כרכור. מצד ימין אתם רואים את כל האירועים שהולכים להיות בכל המקומות, אתם יכולים ללחוץ על כל אחד ולראות פירוט של מה הולך לקרות שם. עכשיו, כשמסתכלים על המפה ככה, היא נראית קצת כמו בליל גדול של אייקונים, כי המטרה היא להשתמש בתוך כדי טיול במקומות השונים עם סמארטפון. אז נניח שאתם מטיילים ואתם מגיעים נגיד לרחוב המייסדים ולוחצים על סיפורי בגדים או על קפה כרכור, אתם יכולים לדעת בדיוק מה קורה בכל אחד מהמקומות האלה.